IRA, מדובר על מכשיר פיננסי שבעצם נותן לכם החוסכים לקבל את השליטה על הכסף ולהפוך למנהלי ההשקעות, בעצם להחליף את מסלול ההשקעה בקופות המנוהלות שכולנו מכירים. תכלס, מדובר בקופות גמל וקרנות השתלמות רגילות שגם אתם מכירים, עם טוויסט קטן. הטוויסט מאפשר לכספים לזרום משם לחשבון מסחר, דרכו ניתן לבצע פעולות קנייה ומכירה בשוק ההון. היתרונות של IRA, היתרון הראשון שברור מאליו הוא שליטה מלאה על הכסף. אתם בוחרים בדיוק באיזה נכסים להשקיע בהתאם למגבלות ומרכיבים לעצמכם את התיק שאתם רוצים. יתרון שני הוא דמי ניהול נמוכים משמעותית מקופות הגמל וקרנות ההשתלמות המסלוליות אותם אנחנו מכירים, מכיוון שאין אף מנהל השקעות או איזושהי אקטיביות מאחורי ניהול ההשקעות. אתם מנהלי הקרן. יתרון שלישי הוא גלגול ודחיית תשלום מס רווחי ההון לסוף, בשונה ממסחר עצמאי בו אנחנו משלמים בעצם בכל פעולה של מכירה כשיש רווח. אם תחשבו על זה, הדבר הזה יביא אתכם לסוף תקופת החיסכון עם סכום משמעותית גבוה יותר בהשוואה למסחר באופן עצמאי. יתרון נוסף הוא שקיפות מלאה, מהסיבה שאתם רואים בצורה ברורה ושקופה איך בנוי בדיוק תיק ההשקעות שלכם. אנחנו באג'נדה בחמש השנים האחרונות עזרנו לאלפי חוסכים להצטרף ל-IRA בשירות בלעדי ובעל ערך רב. מתחילים עם פגישה עם בעל רישיון מומחה ל-IRA לכל ההסברים וסגירת כל הפינות והחששות שהיו לכם מהמהלך הזה. לאחר מכן נתכנן את אופן המעבר ונוציא אותו לפועל. את המעבר תבצע מחלקת התפעול המקצועית של אג'נדה שמנוסה ונתקלה בכל תקלה אפשרית ב-IRA, לטובת סליחת המעבר בהקדם האפשרי במינימום תקלות. וכל זה בדמי הניהול הנמוכים ביותר בישראל. רוצים לשמוע עוד על IRA? צרו איתנו קשר.